בעזרא סברי יסבורך, הטויב ומיטיב לכל הברואים. שיר 240 רמ"ה, אלטמן אין דממשך, פון הבדל השביעי, אינסוף פרקי אינשאר הביטוחם. זוג דרדיגר רבי נבחי בן יוסף. נוכדו בוסמן שגילרם תיאנבוך, תפייה דיקי השיעורים, דמיילס, ונאי דושטרק צחם ביטוחם. אז גזונד בזיך ונראות כיחס שמקיים זין דם פוסק ושלמה המלך אל תסהלל ביוי מוכו כי לא יישא דם הילד יוי הרום גירד ברחוב אין ראש ממגימל אין ראש ממדלת את מן הרום גירד אל תוצר צור הסמוכו כי לא יישא דם הילד יוי לא מזח פריה מזח מחזק זין יד מול אף נייצטיק מצב ווס טוט היו, דריד ווסו שטרק צחם ביטוחו. זוג דרי נגרה באבול, דאגוסוי ואבלוי, על משהו מקצר בוי, מחוי ויסה בוי ראי. ווס ליקטם יוין קופ, ווס איזה נדאיגס, מתווס איזה פנומן, ויסה אין זך. צייט אידטאיוס תזך. ומילא, זוכת הרצותום, גוט הזכם, מידטאיוס תצייט. אייב צייט איז טייער, זוכט אַ צוטונג גוטע זאַכן, אַל מאַשו מיט קאַצער ביי מיר חייב עס אַבער. ציטוט אין וועי, ווען ער קען נישט טון גוטע זאַכן, אבער דער פאר איז אַ זאַך מיט שטאַדל, צוטונג גוטע זאַכן מיט די צייט און מיט שטאַד די לפרויע מאשיו חי לפרויע מהן בנראיו ובן היסטוריי. אייב שטאַק צך ביטוכן זי ברנגט דעם צו געוואלדיגע זאַכן. מענטשן מיינען, אַ מיט שטאַק צך ביטוכן Das sind auch gut, deswegen Geldsachen, Parnasse. Aber wir lernen dem Schara Bitochen, sagt man, das Geld ist eine von den Neusim, wo sie kommt zu nichts, wenn wir stark Sachen Bitochen. Da ist sehr viel Neusim in dem Leben. Da sagt er, wir stark die Lefoya, was sie juchha Lefoya mehen, bin ihr Ehe und bin Historie. Sei dreusendige Sachen, Mitzwe, was mit Achtung, was ist mit der Guff, was misert das, und bin Historie verstellte Sachen. Macht sich einmal, ein Mensch kann ich machen, die Mitzvahs, also ein Mitzvah, was man kann nicht darwinnen. Er kann jetzt nicht lernen. Zu den Kopi-Phänomen. Ist da ein Musik? Er gefällt sich zwischen Menschen, sie nicht schärf, was er kann ich da raus, mit dem Sefer, zu einer sehr Sorte, was mit dem Stahl und kein Schäme ist. Kommen wir in die Zeiten. Sagt er, oben ist doch, ist die verstellte Sachen. Er sagt, was sie verstellt, ist nur Beuril und weiß von dem, ist ein Phänomen. Da Menschen, wo sie gehen in der Früh Mikve, unser will nicht, und, aber die Schäme ist der Sohn noch die Mikve. Ja, ich sage, so verstanden, er will sein Gerät, noch die Mikve, sagt er, alle braucht es. Nur ich weiß, bis die Mikve die paar Minuten der Bad lehnen, und wenn es da ist, kannst du sagen an die Mamin, der Oster an die Mamin, ich stock den Schäme dort, sagst an die Mamin, Vertragssach, sagst gute Sachen, ule war der Jose, ule war der Jose, ule war der Jase, auf jeden dritten Schritt, Und ich gehe bis die Mikve, darfst du echt umkommen bescholem. Arriba geht in den Platz und umkommen die paar Minuten und soll sein Wasser im Mikve und der Maschine soll arbeiten. Soll er durchgehen bescholem jede Sache. Ich weiß, trachte er nochmal von der Munde. Das heißt, er vernommen, wenn er heute bis eine übrige Minute, wo es ihm so sagt, er kann doch direkt nicht ins Haus gesehen mit einer extra Mitzwe. Er geht. Er legt sich schlafen, da Menschen schlafen ein mit dem Sefer von einer guten Sache, er hat gute Sachen dabei, andere sagen auch, ist Schemes von Tzadikim. Es ist eine Sache, was wir kennen von den Jungen, die neue Ruhe ist, auf wem. Eid, was er stark sagt im Betochen, weiß eine Sache. Er will tun gute Sachen mit der teuerste Sache, was er da auf der Welt. So sucht sich Zeit. Ben Ireo, Ben Historie. Ist das dreistige Sachen. Jetzt ist er in Schule, er ist in Stub. Er darf dann Sachen, was besetzt das. Tut er, was er darf. So macht er Bruch richtig. Er kann mir sagen, seine Eiden soll er für Romain. Aber das ist Benireu. Was ist die Busche? Aber so ein stiller Bruch. Gott der Elohim, der Jöster, mein Amorich, hat gesagt, so eine gute Sachen. Eid, was stark Sachen betrochen, die Teutzeis von dem Affiliz, und ich denke, in einem Mal in Chäuwe Salavois, und in einem Mal, und ich denke, ich habe betrochen, dann weiß er, Sie zieht ihm allein, er wird aufgeweckt zu kolmene Aloches, was der zweite Vater ist Gornstein.
אני שמסור על צומח נשתיל לראית הברוכה, או בטרינק צוויש מנשן, שעקלה, מזוינס, לקטע מחר בוכה, אני שמסור על צדם. הייתו חויבס על הרובס אתם נשגייס, כמו משגטרופן כנאים בו נשאר הביטוח, הוא נגנצו חויבס על הרובס, אותי סוגיה. שדפנית שתי לי נרגץ, אירות תהגי נגפיל, מה שאתה בוכה שעקל נהיה בדבורי? היית זה צלם דיר, ומזוק שעקל נהיה בדבורי, פרבוס מצח שוקלן דיליפ מהזה ישתיל. אז גזוק השם, ריקנו, היית את גנפת אומן, וכייס צוגלכן, הברוכה, מית האומן פון השוכן צונישט, מזוק שתזימית נחתכן גינו וכמנשן. בן צדיקים, אבל גיוון הדרגר, גמחת הבוכר, נו ונאין הרום פרט אומן. אבל מפרד אותו סנישט, אבל זיצת מנשן למדיר, ונמחת הברוכר, פרוד על הידי שתן פר אומן. תושי זכם וזה בנראיו, היוסתם מרד, היצר דוקום אין אינגד, נו, בסגבור הצדיק, מחתך את הברוכר. יוי, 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 כפי לעין חפ נוח המצווה, תושי דיגן צה מייסה. פרוד סתרים, פצו עין חפ מצווה, אז איך עשרות קלינץ' כמצווה לך, ועושה צווית נפלת אוסנשטיין. und da was er macht da wollen Menschen was er machen stille Ritter Broche und er geht der Schocke mit den Lippen und sitzt Menschen rum im Keller und ich gesagt genommen sie muss sich ja der Mensch ist akal er ist macht mit der andere Mitzwe es mir steht jetzt der auf Pesach mir sagt er kocht der Kessel wegen dem Matze es hat sich los und kosten Tausenders wegen Matze aber wo Minimum da muss so geben ich habe mir das Eis da käfen die Talerste auf Hanneke also er ist so mit Mitzwe man ist gewaltig was ist geschehen? Wie kommt das der selber Mensch? Und mein Ergewinn, der Omen, sie steht, dass ich nicht eingeladen meine Sachen gesagt habe. Mein Ergewinn, der Omen, von Aiden, wie schwer ist das? Sag, Schahakul, nie habe ich dvor. Und der andere hat gesagt, Omen, viele Fitten sitzen dort. Und viele Fitten haben gesagt, Omen, sie klappt doch etwas, der Säger dort neben, und sie geht zu etwas größer Nummer. Und sie ist da, sie kommen nach Tag zu nichts kommen. ist der, was er macht, still, der Bruch, muss ich schon sagen, der Karl, er ist nicht gelegt in dem, er tracht jetzt auf von der Sachen, er darf, die andere Mitzwe, die Matze sind da, Bäume, so klappen 100%, er will mit anderen Sachen. Das ist eine interessante Sache, das hat mir vielleicht gesagt, der Heuwe ist aber, darf er sich essen. Ein, was lernt Heuwe ist aber, er streckt sich in die Tochen, er wird als ein Sort Mensch, was er will erreichen mit Mitzvahs. Eine interessante Sorte Sache. Wie wird aufgeweckt zu kommenden Jahres, als er lernt der Loche, der Eltern die Sache von dem, der sagt, wir starten zu uns mit keinem sein, und einer soll er messen. Das ist eine interessante Sache. Das heißt also, als die Teuzeus von dem, einer von den Matones, die Größe, was der Rebisch dort reingetan in ein Kind seiner, was er stark sich in Betochen, und versteht sich oft, er lernt es zu gehen, er macht der Eisig von dem, ist, er will mit keinem sein noch Mitzvahs, er weiß, hat er reingehabt noch auf der Sache, Chacham Levi kach Mitzvahs, und wir sollen messen, dass er am Atone, ein gewaltiges Wort, heute ja für das Kolonien der Alme, Aid, was er stark sich mitochen, und er mischtad er lefroya, Maschiuch er lefroya mehen, er will batzol von Beure Eulom, was er kennt, hat er reingehabt, nicht in den Minuten, kann ich machen die größte Mitzvahs, das kleinste Mitzvahs, Dort tracht er von Emune, da sagt er an Imamin, da ist er mit Sake Hiden, er macht eine Kleinigkeit, die Stasse sagt, bei Mitzvah ist große Sachen und kleine Sachen. Er setzt zu unviel die Zeit erreicht hat noch gute Sachen, wenn er eher dreißen dicke Sachen und wenn er story verstellte Sachen. Wir können tausend Tadug Möhrs geben und bei jedem nehmen wir das anders. Aber das haben wir Zies, was der Rebbe schreibt uns, aber das hat er Zöhe. Keiner davon muss nicht lesen. זה אמריקה מתונה, זה תקי דלצטה, דר ההבדל השביעי, ונראה שאתם זכם מסבוינן זין, קוק די הבדלים, פון צווי ידן, ושטרק זכם בתוכן, ודר אנדר הנוח נישט, אינו פון די גבולדיגה מתונס, היית ושטרק זכם בתוכן זוקטר, זאת צו אונפיל די צייד, אתה רן גחפ תוך המצווי, ודר גוש איזה זה גוט, מפיל צח הזה גוט, אז מעל תנאי חזר הפויס וניק, צנדליגר ואונדר תמול, was man gelernt bei der Troche im Perik Dalet und das Rebbe ist gelernt, gewaltige ein Wort, was ist sehr mummelt zwar Iden, was stark sagt, wir tochen zu kennen, aber ist wenig die Sache, und die paar Wörter, beim Chelika Chamischi, was der Rebbe gesagt hat, im Perik Dalet, וכאשר יגלגל לבוירי על יודי מצוו, יחשוב בליבוי, כי היא טויבו מאיס הבוירי ישאל שהייתי בוילוב. אז איך גולדין וורטר, ידע וורט פונדם, זה מיליון דולר. Das gibt es sehr viel Keach und sehr viel Geschmack zu Mekaim, sondern noch eine Mitzwelle. Und befragt Mitzwelle, was keiner sieht nicht und keiner weiß nicht. Also ich dachte, das ist eine gute Sache.
Und sarriba bei Scholem und keiner hat das nicht gemerkt. Warum ist nicht kein Pirsum auf dem? Keiner hat den nicht gelebt und keiner hat den Jonkin schkehr und keiner hat den Jonkin denkt. Is, der Rebbe ist mir trachten noch die Mitzwe. Da haben wir gesagt, wenn man einen, was erlaubt nicht, weiß nicht. Hat wenn ihm, der jetzt hat dir reingerät, was tracht er an in deine Mitzwe? Geh weiter, mach eine andere Mitzwe. Nein, der Rebbe ist aber, was hat uns so gelernt, als wenn man macht eine gute Sache, וכאשר יגלגל הבוירי על ידי מצווה, עוד שנורום גיית ברחוב, אין חיליקה חמישי עם פרק ד' ידי מצווה וסיגי דוח דיר, וזכי גוון סיגי דוח דיר, דוח אנדר מן שגיית אנדר מצווה, בוירי לא מתאים לזכי גוון, הסיגי דוח דיר, כאין הווייס יש פונדם, לדוק מהמן שקום תראי נשול, או נערזת, כאין הזיץ יש פלד על דיבנק, בל דווקא מן הפה, מן שזיץ דוח, זה סיבר דוון, זה סיבר לרנן. ולב מן, יזדוע הבנקל לבנק, ושצחוי זה גוס נדוק נקרה, שישמו את סגדוק, נו, זה נשמע עם בנקל, מה עם בנקל זה בסדר? איך בניש דגה בה, איך בניש דר שמש, איך בניש דר ארבע תורדות, בקום נשקין גלת ודם, זה דרך הווה כיף נסידר, kommt der Mensch, der gerät schon getan hat, aber kommt der Mensch, und er sagt, der Bänkel lebt, man ist nass, sie ist schmutzig, sondern der Bänkel ist nicht schwach zu sitzen, und dann wird er bald essen auf dem, mit dem schmutzig der Bäcker sein, dann wird er nicht merken. Geht von der Sänger, jeder nimmt euch vom Käschen, ein Papier, alles ruft sich Tischu, Tischu, mir eine Idee, da ist er nicht, und käse mit der Druck in die Tischu, das ist gehen, ist er sagt, man triach, er geht so zum Kranwasser, bringt ein bisschen Wasser in der Glose, oder macht nass die Tischu, und er geht das Wischen ab und nimmt noch ein Tischu und hat das reingemacht, ausgewischt, er reingetan, ihr wisst, keiner sieht nicht, keiner weiß nicht, ein Beurölum sieht, was er gemacht hat. Sie guckt das als eine Kleinigkeit, sie gar nicht. Sie jene Kleinigkeit. Sie hat kommen an Tag, sie hat kommen zu nichts, gewalt, mit dem Aufnehmen mit dem größten Covid. Was hat er getan? Er hat getan eine Sache, was keiner weiß nicht und keiner hat nicht gegeben, kein Dank auf dem. Noch 10 Minuten kommt ein, der Schoch und dort da winnen. Als habe ich jetzt nach dem Mäkel, hat dem Einfall, als sie fährt, gewinnt schmutzig und er wollte das allein gedacht drehen machen. Da hat er getan, er chestet mit dem. Oder er wollte sich weggesetzt, Thomas, ein älterer Ried, er wollte sich gewinnt, dass sie schmutzig, wollte er gewinnt schmutzig sein Begget. Sie hat da kommen in der Dako, die gesagt, mit dem nach der Wehre, aber keiner in der Welt weiß nicht von dem. Da gab es den Schwachen, die mich erbärach. Oh, er ist mich erbärach. Aber wo, was er hat rein gemacht, der Winkel, Leben, Mem, hat er ist gewischt, die Kave. Wir machen nicht die Netzig von dem. Keiner macht die Person. Und er hat erzählt, er geht nicht. Warte, der Mensch hat angekommen und gesagt, Rebbe Einkel, ach, darfst du danken dem Eber, dass du aber jetzt der Vereine Winkel, ho, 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 mit 10 Minuten zurück, ich bin der ganze Blut, ich bin schmutzig, aus der Masel und Anes, aus gut gedammt ein, was ich bin gekommen vor dir und ich habe es rein gemacht. Ah, ich stelle dich vor, von dir, Aschekeach, aber du hast noch wissen, die Aschkoche Brot ist, die Niflo ist, hab Beure, wo du es gehad, ho, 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 er macht, er das Megale, als ich von Nutter steht dir und er sagt, darfst wissen, mach ein ganze, so שיר השירים דף זה זום עבדם, אז תנס, אז יכול גזץ נדו. נה. דבר סלן שער הביטוחן נשתרת פונדם, או נשתמחת ההסיק פונדם, אבל יש אין זך. אר דיברתו וסמטפיות גזוק פון פריק ד' חלק החמישי, שהאויצר, שזיר כדאי צו סקרן נפוי סביניק, וכאשר יגלגל הבוירי על ידי מצווה, בוירי לא מדי מזקק ונודים מצווה לגנגן דוח דיר. Da ist mir doch immer so, wie es ja schon beliebt, ich sage, fang nur mit einer Minute zu zwei, zu drei, tracht da rein. Aber was heißt denn, wenn wir das trachten? Hast du das schon die Zeit, gehen wir andere mit fest? Nein, weil der trachten hat mir gegeben ein Cheschig, es hat mir gegeben ein Appetit, es hat mir gegeben ein Keiches, es hat mir gegeben ein Matzavuach zu machen, noch einmal als eine Mitzwe. Einmal und zweimal und tausendmal, das bringt zu, ja schon beliebt, ki, hi, toivo, mei eis, aboire, is alle, scheiti, boilov. דף שפירה על גושה, הוא ממרס אורי זום אין מויל, וכן נראות נשת. זאת אומרת, אורי זום אין שואלים, דיין דיר, ודוס ממזק הגבין, עדי מצווה, יגן ידוך מיר? דרים שתורות פול מצווה, זאת אומרת, זה גאית עסך דוך אנדרה מנשן, די מצווה, יגן ידוך מיר? צורי מחם דה מייקל, או דה אנדרה צנטוי את הזה לחזכן. זאת אומרת, פול דוגמו, זה דרים רוצה לדוגמו עלך. אפילו אשתו בייכת, כן הדף משוויץ, וחגות הזכת אז גמחדו. במילא, איזה נדוך ודרבט אינס אויז גלרנדות, אודי סורט מחשובס, דוס איז אמתונה פדיעידן וזה לרנן שרה ביטוחן, ונוח ספורים פון ביטוחן, אמונה ביטוחן, ובקומת כיחס אבדם. זה בדף עשר איינטרחט מגיטר אין טיפר, הנה ואיניק, איז דררט מנדוליזך,
Dort ist es passig zu sagen, darf gebarnsieren von den sieben Evdelien, bei den siebten, was er sagt, dass er ihn so stark sagt, wie doch, er tut eine Sache, er sagt, mit Stadel zu umfüllen die Zeit, machen gute Sachen. Da war Zachariah, ein Stück Zeit hat gar nicht gemacht, eine gute Sache. Er spielt, man verbrennt die Zeit, ich bud das Mann, ruft sich was. Was ist der Rennen? Sagt der Heilige Rebbe, mit Peneische, und Heusche, und mit Sosoi, und Boi, Joim, und Asifo. Er ist ganz gut, אז דיטק אין לי קצת. מבין שחון, 120 יור, נו בסדר, 100, 120. אין לי את התוקת הסעונקומן, דוקטור. אבייס, אבוך השם, ביסיונג, ביסגיזון, אז גוד ופיין. אבל מיום לא יקן את הסך מנשן, פון טוב ריש למת, וטוב ריש מם, וטוב ריש נון, וטוב ריש סמך, וטוב ריש עין, הפו יוצריק, צנו גדרית, מנשן נדיגס, וטוב ריש עין. קורא גאות מיר, טוב שים פי בייס, מגדאים כמנשן וטוב שים, וטוב ריש פי, וטוב מצווה יוצריק, ידע מנשן, הפו יוצריק, זה למנשן וטוב יור, אבו זה נזה. בדף שיניים, זה רען כמובן המנג'ו עושה גיבון ומטוב ריש צדיק, יש אין אוו, הרען זה זך, דרך הגיבלדי, הזוק ומופלג יש את השם, ועושי, יש אין איבר 90 יור, 92, 93 יור, מה צריך למנג'ו עושה בטרף זה נוח ישול ומבאף שמחה, אוו, עלי קוק נאפם, השנית חי 90 יור. בסדר, אתה פה יור צריך יגוון הסך מנשן, וזה מגוון נישליים, 80 ו-90, אבו זה נזה, זה מגיבית נדירה, ערוף השתוק. וייסר, וזהו מכן אמור יונגי חבר'ה, כי אין לבד משגיבון ב-90 יורם ב-100 יור, זה מגוון אמור גוטי חבר'ה לי, זה מגוון ה-30 יור, ב-30 לקויח, ב-40 לבינו, נו נו, סגיפון ביתר. זאת הרעיד וסלנד ביטוח, נו נרצח נשתוב, הרוויס, אז דו אז הזך, ווס ידד מינות ווס מלפט, ורד מננטר צו די אחר היום, ומדבר את הצח צו די קיר, פון די קינדר של יום. ופח דוי, שיבואיו, המובס פיס או אם זוג דרבה, הראות הפסעסות פחד, נשתה פחד חולילה, פוזוליסט, אוי, ידע רגע גטר שם, נשת דוס מנטמן. אז מנטמן זו, זה גיזונטר ערלך הפחד, ודוס ברינג תמצו, צו מקיים זה אינסור מירו, ודוס ברינג תמצו, צו עשה איתויב. אז ידע עוד הרבה, יויסיף לו יודר פחד, אשתדלוס וזריזוס להוכין צדו להכיסוי. דוס ברינג צו המנשן, אז על הרייך הפנוח המצווה, לא אוכים צדו להכריסוי, אבל יש מדפצו גריטן, אסן, גוטה זכן, להכריסוי, אבל תשפט עדי כתקוף, אז איבי די גמור הזאת, אבל עם ברוכס דף סמך, בצווי מורמי צורת די גמור, בצווי מייסס דורגן, אשר יודו מפחד תומית, הפוסק עם מישלי, מישלי, פייריק חופכס, פוסק יודלת, אשר יודו מפחד תומית, ועושה, דם דוח נשמי רום, סבן צריך מיירה, מיירה פון הרוף נשדי כזך, איזה גזון תזך. זוג רשא דוקן, בוחס דף סמך ומד א', אימי רשא, בדברי תוירו כסיב. אשר דו מפחד תומית, שמו תשתקח ממנו, אמן שתסלרנט עוד מיירה, אסי וצחפה גסם פונם די תיירה, שמתוך כך, הוא מחזיר לשנוי סום תומית, ומילא, עורת הפססות בחד לצחפה גסם, לרנט תורס נוח ונוח, דר פחד עוס מיין דה רבה. אבי לרעייך אתם דיגות הזכן, ודוסית הבחינה פון אשר דה מפחד תומד, אז פדירוך לסדיק הזכן. דוסו משם פריד גלרנט, אז בערוך לסדיק הזך, זה הגזון תזך, צום הפחד. דה פחד מיין תזום, אז אוויל נשת און ואון דימית ודיגות הזך. אז אבי חזר זום עם בורכס דף למד ג' לעקול בידי שומיים, חוץ מיר השומיים, די זכם וסיבלדם למוקוים, עוד משגילר המפריד בדי הדרוכה, איז עוד נשכנתם צוזור הזה פלוס צחף מעברשטנה, זה פסי, באשר דפם וזה מקיים דני מצווס, דפך נשתון כנשתדלס, נאין, מומגילון טנדוש, ארוך נשדק אזך, יוטו נשתדלס, אך מזר הזין, נוס נוחלף, אונטון, ווס מכן בכל כוח היה זו מגילר המפריד, פרק ג' פרק ד', נכנס לסוגיה. סדואב דמה מדרש, מדרש רבה, עם פרשת שויפטים. היי, אף פוסיק, בשביל המלך זוקט, אין מישלי, מישלי פרק גוב, לך אל נמולו עוצל, ראי דרוכהו וחכום. שלם המלך שיקטונס צו דנמולו, אקלי ורימל.
Feuler Mensch, geh zu deinem Molle, sag heißt dann, was man darf tun. Reh der Rocheo, es sehen wie sie 40, ach achom. Asher ein loch kotzin, scheuter und Meuschel, keiner steht nicht über ihr. Stock in Scheuter, nicht Stock in Meuschel. Was tut sie? Doch in Bakaiz, lachmo. Zumer grät sie zu ihr Essen. Ogro, bakotzin, macholo. Als er hat er dort wegen dem Feuler. Nur, ich darf auch wusste, mehr was auf dem. Als die ganze Molle, Rezach da, זוג חזל, אז היא לב סך הכל זקס חדושים. על ביוב, אז זה גם צלם, מי זה יהיה למוציזיה. וכל מאכול הזוג דמדרש, אינו אלו חיטו ומחצו. אין ויצלה, מתנוח העלבה. אונדר על ויצלח, דוסי וזיוקטון צועסנין די על ביוב. נו, בוא שתוצי, אוי לחס ומכנסס, בקיץ כל מה שמויצס, חיטים וסעוירים והדושים, זה יפיל טון האויצר, זה יפיל אסן, חיטים וסעוירים והדושים, או, הגנץ הזך, זה ברנטו, זה ברנטו, זה יפיל טון. ולא מועי אוי סוקי, נפרק דמדרש. אבל חי לא חפסיך מושגך באשגוך הפרוטיס, ריבסו בשפה נמולו, מתחת פסופלר נפונדן, נתרחת עין לנמולו, זה דבר הפיל, זה דבר הגרויסס דבר, זה... Du hast die ganze Meise, unter anderem Weizalach. Ich wusste, nimmst du zusammen, dass ich viel. Wo sie sagen, Chazal, She Omro, die Nemolo sagt, jo, keine Rautos nicht, aber Chazal, sagen, was die Nemolo sagt. Shemo Igzoi Rolai, HaKadosh Baruch Hu Chaim, Efsheret Boi Reyoilom, Goi Zo Zan Af Mir, also ich erlebe mehr wie halbe Jo. Wie viel? Nicht 1000 Jo. Weiß nicht, mehr wie halbe Jo. Punkt sie erleben, 100 Jahre oder 2 Mal halbe Jahr, weiß nicht. Mehr erleben, statt dass ich weiß, dass ich das Leben halbe Jahr, aber öfter bei ihr hat sein der Masel, als ich nicht so Menschen reden sich ein, als er wird leben 120 Jahre. 118 Mal ist zu wenig. 120 Jahre volle. Wir kennen solche Menschen, was gehört? Menschen gehen lieber, lieber die 100 Jahre, 104, 110, und schon hat er solche Sachen. Nein, ich lebe 120 Jahre, rein frisch, was redest du was? Ja. Is din emolo ret eichet azei. Ula higzo HaKadosh Baruch Hu etgem lem, ve ieli muchon leechoi. Et zong greit zu essen. Is wieviel nehmt sie zusammen? Kum Rav Shimon bar Yochai, der größer heilige Rashbi, und er erzählt am Maise im Medrash. Maise oyo, umotzu beboir shelo, getroffen in abor, wo es din emolo zuge greit. Schleusch me yois kur, אנדר זו עשי גוון, הגנצה קבוצה מת נמולים, בסדר, איז נישט אינה, איז אונדרט נמולים, נו נו, איז אונדרט נמולים דף שדום, 150 חיטו, אום זה צוגי קראית, המיליון חיטים, שלוש בו יזכור, חיטים, סעוירים, הדושים, נו, אמירת הזה מדרש, קום צוגי נמדרש, נזוק, לפי חוכום, אר שלוי מוי, דחוך המיקולה נמזוקת, קום אשצה דחויס לרנן, ליך אל נמולו עוצל, ראי דרוכהו וחכום. לאן זה אפוניר, וזה מקרי צור. אף אתם, ווזים אל לאן אפונו, זה זבוס, המזצוג הייתם גלט, את קומן הגויסר, הגויסר חוכם הלזון, עבדה, זה אסתה, שלאים המלך מגייס מצוג הייתם. פוג'ט טוטר, אבטר, פיני וינצוונציק שואה מסלס, פלשת תופע שופריאלט, עונר קרי צור גלט, אז תום הדרים שאתם גם מר לב, אפשר בהם הדרים שאתם מחנפסם, מויפס אתם גם פיני וונדות יור צור לב. היא באמת, אתה רואה אותם שכסייך לב, תגיד צור הייתם זה פיל גלט. ניש דוס אתם זוקטר, עסקינו לכם מצוויס מנו אוילום הזה לאוילום הבו. מגיית וקפון, מגיית בית נדירה, גרית סוסחירה, יו, חיטים, סעירים, הדושים, פונה לסורת מצווה לב. ואתם למה קוראים, לחווי רואי, נוח גוט אזכנו, דו זה גיוולדיק, דו זה ספסיק, צועריינטון, ואוספטיאץ גילאון. פשעתי זה, דו עושה שטרק צחים מתוכם, ונסי המציאס אינדם שטח, מזטוס קלור, אידם שטרק צחים מתוכם, um keiches zu sagen, unternehmen und zu mir kein sein noch mitzwalach, was kann sein, wenn ein Land nicht betrochen, wollte er das Pastis nicht gemacht. Oder wollte ich gerade gecheischig, Belles Brüder wollte er das gemacht. Aber ob man eigenem Gefühl und das Machen noch als ich so Geschmack im Mitzwes, מות אפשר גושה, ומתק הזיב עוד גזוק פרירת, אז מאיסטון זך מסבוין איזה מנטרחתן, וזום פעם בוני שלום ירדיין דיר, ודו בסממזקה מדי ונדי מצווה. זה הגיבלדיג הגפיל, דו סמטונה, ומות גירת, עד עושי, המטונה פעדי אידן ושטרק נזכים בתוכן. נשתם, אז פשוט עושי מצווה, גויר יש מצווה, אף הברית נפרנם. נשתם, מה די מצווה עושות יצג ונדוס ידוס, פוגנדיק מדם.
מזוך צו מחן מצווה, זו סת רבי גזוגת, זה זיבטר אבדל. בארסיים פון זיבטר זוגתר, משתדי לפרוי הארטוד, זה צו אונפיל די צייט, הנם די טיירסט הזך, וזו זוף צח צייט, ונמח מדם גשמק הגות הזך, ממש גבעודק. יא עבדה יזוור, עבדה. Aber in der Hoffnung nach ein paar Chazal, das ist nach viel Belöse nach später. Aber von dessen hat man doch gesagt, der Friedrich Kaschir, man will etwas sagen von Ben Ciro. Der Barschef von Ben Ciro hat sich schon bei dem Mischne in Sanhedrin, Perik Jud, das ruft sich Perik Chelek. Hol Israel, ist schon im Chelek, in dem Abo, ganz klar Israel. Und deswegen sagt die Mischne, es ist da, wo sie oben nicht. ואילו שאין לו הם חלק לא אלו מבוא. איך אתם נראה ספור זכן? בואו נצא את המשנה דרי. מתוך את דרי זה אפיקוירויס. בירדה אפיקוירויס. זוג דרבינו עבדי מברטנורי, פשט פשט, שמבזה תלמידי חכומים. אתה מתחוך את מזבאם בו זוי. שמע אסתם רוב הפת שתום הפינגנסן. מבזה. וכל שכן המבזה, התוירו עצמו, אחמונה לצלן, הצ'פד יתרה. זה אין להם חלק למבוא. קום לך בעקיבה, דוי זיזח ושתל צחוק, ונעזוק, אף הקוירי בספורים החיצוינים. ידון שנגלתי מפור שמישת זה דינק צחב די ארשטל במשנה, עלי קצו נוח. אז היה מצוג אלי דו זקס, בואו נבזוק מן דרי, מצוג אלי נוח. נוח דרי, ועל הרבה קיבי אלי קצו, נוח צווי, משפט הרבה שאול נוח אינו. בכל אופן, הקוירי בספורים החיצוינים, עליהן דרויס ניקס פורים. אלה קוק טרן דרש לך עם מישנה, עם רב, או עם עבד את הכה. פיינטר הרובדו, עליהן ספרי דברי היומים פון מלכי נוחים, גוי שמלוכים, עליהן זה דברי היומים. בשירים של הגובים, עליהן צויר זינקט, ערוץ אוטון, הלאונצח, שירים, ניגונים, ווסיז גויש ונישקי שיינה ורטר ושיש מוציקי ניגונים זה מיינצו צמחת קיילה דמנצ'נס דוח ידוע אז הניג נותח העיר פון רגש זה תקום תרוב זה זה בדי הארץ ודמייח ונמיזינק ניש פון כושר עם החברים כניגונים ונזה זה מיינצו צרוף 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 אגובים ודברי חשק זה מיינצו זה דמנצ'ן צו פרוסטת מידס ונישקי ניגות הזכם אין בו הם חוכמו ולא איתוי אלס אלו איבוד זמן בלבד is this is awesome und als einer macht das hier ist geht daran von die kurze menschen was einem hätte können aber das ist gedei am lernen das mit sagen ist am gedor und go go sag pirosh im der sag mit forschen stark stark von mit dem was tut sag zu die sachen was mit lenk das ist die mischne glatteret ich hab gesagt dem rav gleich wir lernen die mischne kommt zur ende gemore die mischne ist in sanedrin darf zadig dort nicht so von heilig יש מנה ריבה 10 בלטר, דף קוף עומד בייז. תגמור הגיד ביטת מימס. רב עקיבת גזוק תקוירי בספורים החיצוינים. טונה, לא יודע, תגמור בספרי צדוקים. זה דו היה מוסק פון צנזורים, גמורים, עוד משנה גיוון, ורונה בגשתן לספרי מינים. עוד מהתקופת ממריגה, עוד משנה גיוון דברת. בכל אופן מינים, צדוקים, רש איזוק פושט עבר את הצדוקים שכויפרים בקהיל חי. אחמונה לצלן, הכויפר. המילים תנדיס פורים פון כפירה, שפילת מזר דו מדי איך זה זך פון העידן. ועשתו את העיד דו אונטן. מקרי צחצו צמאי למבוא. המן ג'וס לין צפורים ודוסיס כפירה, אין לחלק לא למבוא. קום צוגן רב יויסף, דרידי רב יויסף הכויר מוזוקת, רבי יוסף אומר, בספר, בן סירו, תומן איכת נשלנן. אגן זה מה שאומרתם דו, אם גמורה, אז אביה, ונטל מתפון רבי יוסף, אביל ויסף אבוס, אבוס תומן נשלנן בן סירו. גיד נשמע גרזן דו דיגן זה זך, פרקטר דו, פול שיילס, אייפסי צולבדם, על בן סירו, גשרים די ונדי מאמורים, מטרף דיזל במאמורים ועושות גזוקת, שאתה תרף מנכת עם תנ״ך, ושלב המלך עוד גזוקת, וגמורת גזוקת. איז ויסטה מזוגן, אז אין פדי דוקמורס למושל, הבן סירו שרייט, ברין שטרן כאין דייגס בדירי נרצן. אבוס, ואין דייגס עוד שאין גיארגת, די שטרקסטה מנשן גיבוירים. מפרקת הבעיה, שזה היה שאין עבוד, שלב המלך תחוס גזוקת. אם מישהו יודבי שתי דאוגו בלב איש ישכנו.
Wie sagt das auch, es geht jetzt zum Erfassen sein, weil bis schon mal, ich gehe das auch mal Menschen, aber nicht, dass sie Medaille gewinnen, sondern sie steht doch der Oga bei Levi, sie sich hin oder achirem, sie nicht, dass sie. Im Posik, im Mischel, in Beis, Posik, Kofi steht, Yashcheno, Yashcheno sagt Rashi, Yashpileno, Yoshoyach, Machos Klena, Verklena die Deige, Yashamcheno, Bedivri Teuro, זה צוס הקלנר. עבדם קונד רב עמה, מדרב עשה, חד אומר, ישיחנו מדי טוי, ספורמו שטטוס נשאס. אז זה היוס מסיח דעס, מנהם דם שין פוי השכנו, מטוס פעסין, ישיחנו מדי טוי, או בעסך הדעס פונד דייגה, טרח נשבון דם. ועושה יש תחוד לך בפות הדייגה? נו, נו, זו קרש שדקה. איף מה סייפה, הוא קרה עם האנדר נויסה, כס דאבנן, כס לרנן, זוג טילים, אס זה אין פטרח, גיס תווק פונד דייגה. ואחד אומר, אין איפה נצווי, צורה בא מצורה בא, שזו כשיחנו לאחרים, רד זכוי שפה צווית נגות הפריינד, אז תזן את הדדר לאיכתר. איזה איץ בן סירו, ארץ די מידוס נשגות? איך אתה הייתי גמור אותו נוח הפורזכן, זאת זאת עסס. אז בן סירו עוד גזוק כל מיני שני זכן, ובסדר גומוס ישתים תיו, ביז די גמור את רפט, אז אין זיין סייפר שטייט, בן סירו, אפס זיר עמוד נזח, הוא תעשה שם דבורים בתהילים. הפער שם את הבורד. הבורד? אידן לא זו זרווק סתם בורד ברוך השם, הידי של צורה. זו כתר אז ורסיות הלידי כבורד, השווח כבורד, סירית וקטן, פלטה רוב די הור הלך, מה זה אילי, זה איזה אויז לקרוך הנה בורד. ארז זה עשרות מנש. די מנש שבו זה מהפול לבורד, מתפול גיפק מתאור, ארז הסימן הזה, זה עשרות מנש. Und einer, was hat go a Bord, was hat zwei Schwille, ruft das die Gemorre. Sie hat ausgesprägt die zwei Seiten und im Mitten, zwei Quutzes, rechts und links, und im Mitten, da ein ganzer Mavar, also ruft doch was. Weil sie kann dort, mit keinem Fong im Mitten. Sie ledig, also im Mitten, trefft das ein Menschen. Der sagt er, das Simen, also ein Lassort Mensch. Und noch ein paar Simen sagt er, mit Nessen und mit dem Trinken. Auf dem war die Gemorre geblieben, mit trefft das ist die Kishum Chazal. Was war Simone mit dort? Sie gehackt den Kopf. Das heißt, Dvorin Betel im Divrei Hawaii. Ist lernt man nicht in Ben Siro. Von deswegen, der selber Rav Yosef, was er sagt, man soll nicht lernen Ben Siro, er allein sagt, aber gute Sachen kannst du lernen von Mille Mal Yosef, der Isbeit, und durch eine Sache in Ben Siro. Darschinen Lehu. Kennst du das Darschinen? Wer der Ben Siro? Ben Siro, ich red man, ich bin, אפור גרסויס איזדו, אנדר זון, אז הגוון הזון פון ירמיה הנובי. ירמיהו, איז בגימטריה, סירו, סירו מטה א', סמך י' זיבציק, ריש, צווינת זיבציק מטה א', וצווינת עיני זיבציק, פונק וירמיהו. אנדר זון, אז הזון פון ירמיהו, אנדר זון, אז הזון פון יהושע בן יהוצודק הכהן הגודל, צוגן עוני בית שני, לא אנדרה. בכל אופן, ציטוט צריך הרומם, זה היסט, הפורמול שתי ניפוסקים הזה גיוון כושר היו. הגיוון הכושר. אם הוא יזיין ספר, שתי תשעים כל מיני זכן, ודגמור את הסרן גיתון. ודוק דגמור, דוק אבי יסיס מפורש. דזכן ועושה דבורים בתהילים, ועושה פשק שום אסמכתם, מתרפת עושה שתי חזר, ידעו סגי אך תנקופ, יש לה כבית לתה, לא עושה נשת. או בדיקות דזכן כסת הרויס למן. Mirs om nicht ein dem Tafkid zu gehen lernen den ganzen Benziro zu suchen, was ist ja gut und was ist nicht gut. Mit darf was ich gehen suchen. Es ist doch genug vor dem Bor Hashem, vor dem Schafe, was sie sicher gut. Mama, größer Tere mit der Schofanor, mit der Schaas, gute Sachen. Die Gemorre schon neu sich leben. Bemeschak dem Schaas, da Poma, Morim, was die Gemorre nicht das, auf Schenio Efanim und Mamesh beruft das Kemoyche Nehmar im Benziro und mit der Reusen mit den guten Sachen von ihm. Ist genug. Welche gute Sachen? Geht da, aber ich sehe mit der ganzen Regime, was die erste ist. Eine schöne Sache. Isho Toivo. Ido Zichik, wenn auch der gute Isho. Matono Toivo. Oh, da bekommen wir eine gute Matone. Ach, Aschei Chelkoi, Aschei Baalo. Glick lach und Woyl ist der Mann. Das sind von den guten Sachen. Was sind die guten Sachen? Was sagt man, komm, wenn sie mit Siro, wer ist nicht von dem? Weil es da ist, bevor ich so, da geht es um heute sein. Oh, die Gemorre, nichts das, auf eine Meile, was das wird für die Tiere. Und auf viele Benziro, was andere Sachen, nichts mehr nicht sein. Und wenn du das nichts mehr, ja, ist das mir heute. Weil ich so, ich gehe an in die Regie, ich gehe zu einer Ischoteuer. Er sagt, ich hätte von dir verkehrt von Ischoteuer.
das steht schon in Gemara Kuf vom Inveis, in Sanhedrin, spart nicht zu sagen. Und da kommt er raus mit seinen größten Sachen, was man gelernt hat, in der Woche beim Schir. Al-Totzer, Zoras, Mocho. Ein ganzes Regime davon Sachen. Und bei dem haben wir uns auch gestellt, das kommt da rein, ich habe es alle weiß. Al-Totzer, Zoras, Mocho, so sagt ich mit Steyr sein Eind von der Zore, was ist für morgen. Schemole Mocho reinenu, hat man gelernt früher, kiri sita mailet joim, was weißt du was? Kann sein, die Zorre schöne sein, das hat Bottle werden. Wenn nicht so mit Steyr, alle Leute schöne Schelei, hat mich schon auch umgerät wegen dem, der vierte Kirschir. Nachdem am Erdschen dort, mich so um die kommen, die geächert. Schleim am Melech sagt die Mischlei, Perik des Wof, Postik des Wof, hat das nicht lange gelernt, bei der vierte Kirschdeilim, kol jemei oni roim, vetoi vlei, mischte tomit. Nun, Schleim am Melech, so sagen, ist gewähren, also Rasche, אז שלמה עוד פשטנן, אז כל ימי עוני רואים, דקוויץ' איז ימי, דיטג איז נשבקווים, זה נשגות פעם הרמם. אבל בנח בן שלוף, מוד החוכה מכל אדם גאלתם, ועושה חיליק, הגביר שלוף בנח, ההורים אמן שלוף בנח, בן שלוף, דה גביר שלוף בנח, פשלוף זה נשירס, דה הרמם ושלוף בנח, אותן גשפור זה נניאס, המשלוף, שלופטמן, חרופ את הגן זנח. אז שלמה המלך מושגים מסגיבן כל ימי עוני רואים, אז דה טוב פונה אורמר, איז הם נשגות. קום בן סירוז, ונדוזוג דגמור הדוסי פונדיגות הזכן, אז זה רבי יוסף דוסקי מלארנן, יו, בן סירו אומר, אף בלילויס איז הם נשגות. בנח, סינישת זה, גייס צוג לכן, השלוף פונה גביר, אוי איזם בקווים זומר, אה, שאי סינדרויס ונמיס קיל, הצינטון דיאלי משינה וסיקל דמור. סיכום דווינטו סיקולט, עובדים גביריס וערם, שלוף בקווים, סינדי יגוד. דאורם ממן שקסטה מזור שלוף תרזי ודה גביר. זומר איזם אייס, כן אני שטיין שלוף, ווינטר איזם קאוט ספרירתם, כן הביתה נשלוף, איזה שאין יו בקווים, שאין איש קאוטו נשטייס, רגינתם הריין, בשפל גגים גגוי, אז הסולט הגדורה, זאת בן סירו, אז וויינט, הכנש וויינט אין נכה פלצר, אוטו די נידריקסטה דירה, ומפונדיאלה דכר וסיירון הם, רגנט הרוב, וסירגנט הרעים בהם, סירגנט המרעים. הכן אפילו נשאום וסיינט הלומות על לברוכו, וביקן הבטן רגע, סירגנט המרעים אף אנקופ, עשיז כשלוף נדוס. איז בן סירו כתלג צור, אז בנח כנרכת נשלוף, נשנו כל ימי, אז עשו אותה גדורה. נשתה זרגנט כלוג אופן שלמה. אבל בן סירה זה אוקטוס, ומדיגמורי זמאסטים צדם. ווס דו די כלוג שפט, ואף נוכחת פשטיין. ווס אתה רואה מחדש גוונדו, כן זין תקה, אז כדי צורו וכמנשן, או שאתה שוכנו ההורים המנש, אפשר דף נתקים עם פרחתן זין דח, אפשר שלוף אותו נשגות, אפשר זה נבח זירג את המראים, סיים קל, סיים ורם, סיים מי, סיים דו, זו תקפה צוויתן, רצח השתן אז דרו רומן, דף מנם אלף נור בתוג, ריחת בנח דף מנם אלף, דו שדי לימודים ודי יצפורם ברדן שאין הרום דם. איז עוד מגלרם דו די פורזכנו פום בן סירו, רד איזה נוכתר אין חגיגת בן יצג לרנט י' ג' אז במופלה ממכו על תידרויש ועל תחקויו ומה שרושי סו, תזכם ווס ממג, דוזס תלרנן, קריך נשתרן עם נכר הרלטר, נובס מלוסדיר, פשטל תזכם ומזה תס צדיקים ומסעפי לגיניס, בן סירו סבות, במופלה ממכו על תחקויו ועל תידרויש, אז פשטל תזכם, קריך נשתרן עם דם. למנצח בפני יהושע, ראש השון את הזיים והפקוס פדוי הדורש, אז שלוש הספורים לפתוחים, ראש השון, צדיקים, בינוינים, דאנדרה, פרקטות נקשה, ווסי דו נפתוחים, מבינשדן ונגדם, עוד אגנט, ווסטו צדום, וזה כן זין, צדיקים גמורים, ורוגישים לעלת לחיים טובים ולשולעים, ראש השון, פרקטה פושטה קשה, ידרנה כן הספק, ווסטו צדובוס, דעלי צדיקים וזה מהווה גדוי לישראל, רואי ששון את זה נשווק עם צדיקים? ואז יש גישרים, פרסטוק מצדיקים גמורים נכתובים ונכתובים לחיים תלוי לשולם. וגלייך נוכל ששון עם כיפר, שנאבק הצדיק. דודו יורצה את נגן ציופנדם, ועושים עם דלקסטר רואי ששון. זה גוון הצדיק. נו, ואז זה כזן על זה, על איפה נדברת? ורשויים זוקטור, זוקטור צדיק, רשויים גמורים נכתובים ונכתובים להיפך החיים. נו, מזה דרושה גיבלים להם אייניו, או נוחיו, או נוחיו, הגיבלים ביתר הרושה. אבוי וזיק מקויים גבון דה גמור ולזוקס, אז רשאים גמורים נכתובים ונכתובים לבזלם צלמנדיו, פיתה קשס, אני לא גיטר הזוג, את הפני ישוע, חלטנש בן רדן ונדם, גיטר ניסטר דורטן, דה בבוסטר
Wort von Beziehung, was wird jetzt gesagt, was wir in Chagige Yod Gimel, beim Mufle Mimchal, Tachtoyer, beim Chusse Mimchal, Tidroisch, kriech dich da rein, sichere Wörter, sichere Sachen, verstellte Sachen, nützt da dem Wort von Beziehung. Von deswegen sagt der Rebbe Reppes, darf man doch ja sagen, dass er mir ausgeglitscht, ein paar Wörter, muss ich auch von ihm ein paar Blätter in Pnei Yeshua. Seht man Zadik im Umgenitz, die Wörter von Benziro, weil lauf darf ke, wenn man gelernt, die Gimore allein. Und dachte, ich bin ein Koscher. Das, wenn man lernt, wenn man guckt an, in die Suche, es ist sehr abweite Suche, seht man klar, aber sie nicht außer, zu auslernen und andere sagen, dass wenn da keine Bescheid hat, bald ich so von Irmiah Novi, und jenem und die Chachomim, Chachme Israel, geschlossen und vermacht dem ganzen Tanach, und geschlossen die Kisvi HaKodesh, die 24 Sforim, wird vermacht, und sozusagen gedreht von Ma'amurim Echet, Helmut von Beziro, was gewesen in die Zeit Echet, von den Nevim Achoini, was noch gewesen, was man noch geschlossen dem Tanach, und der Meir geht an mitnehmen seine Wörter und mit das Machen von Kisvei HaKodesh. Und Chachom immer weggestellt der Gwul, was wird geschlossen, die 24 Sifrei HaKodesh, das ist der Tanach und mehr nicht. Er geht nicht da rein, der Benziro geht nicht da rein in den Tanach. Hat man es weggestellt. Also das nicht. Ich schreibe andere, als der Prozadik immer mit Jo gelernt und wir auch rein die größte Reihe, als die Gemorre allein, nichts das. In Eruven darf Samachei, da was der Gemara echt bazar al yoire die Gemara sagt dort as einer erov nun samach was sagt dort die Gemara Omer Afchie mit Punkt mit Namen samach yom dalef Omer Afchie bar Ash Omer Rav kol shein daito miyushevs olof a mentsh zot nishkinim shu vadas al ispale davon tonish משום שנאמר בצר אל יוירה משום שנאמר נאמר מזה לנצוג ומתאבושת את משום שנאמר שתי גזי דה פוסיק שתה זה פוסיק קום דרשה וזאת השינה רשה פן צווי שור הלך בצר אל יוירה בודקתי אחר מיקרו זה ואינוי בכל הכסובים חושבים בואי תגיוון רשה תוך השגיעה דרענתי כסורת קווצ'ר וסמיגית הקווצ' ונעני רגע ויש מן מגנצן תנך רשות גילרון, תנך, בודקתי, גיצח עלי נציון, מנהי ברב גנץ תנך, ואינוי בכל הכסובים, שישתת הפוסק בצר על יוירה. דבות בצר שתית נתרה, בצר לחור מצורוכו, וצבס מילי תישבו ונדפרי, בצר על יוירה, זה נשתו הזה זך. פירטו איזה רשר, בשתי תופעות נגימורה, שתי נגימורה, משום שנאמר, זאת רשר ושמו בספר בן סירו הוא. כן זה הנסיפון בן סירו, ספר. שתלת שחר כועסק קשה, ועושה שמו. עוד רשע, את מגדף זום רשן, ורשע זוג תסונה לפטיין, זוג מנהם, הוא קרא לי בן סירו, אסטביזם. זו לא ריב הגן, ועושה שמו. תתרת סיגור פושט, רשע נשגיוון, את נשגול זה אין כלוג אפון גימורת. מלאות יש בן סירו, לא עוד מנשת. דיפור חזל וזה גימור את הרויס גימור פון בן סירו וגימח פון דם שיינה מאמורים זה יגוד עוזבל מלאר נוויתר רשע נגוון השוד יצאית סוגן קוק עם בן סירו ומביסן דורת די מאמורים ווס חזל זום עבדם אז בזול נישט לינה די מאמורים וזאת לא ביטל תירה רשע את מרגעת פון ביטל תירס איבוד זמן שבשוד יצאית הכן דבר אל שיים נוחה פרשור עשית רשע תוס דר אמסר נומל הפשט וזה גשמק צזום עבדם אפשר את האנדר קומן זו, אז רשת נשגעת עם ספר? כן, איך זה אין. אבל מכן לנו, אז ידו חסר כשמאקר, ושמה בספר בן סירו הוא נראה תשברה רייקו בנדות. נתנך את השנשתו. ונתאי ססמך תגן, צרסיק פונדם, מוצינו בכמה מקוימו איזה שמי ויה שס, מקרו איזה אקסובים בספר בן סירו, תאי סס ואין דם רשת, ועוד רשת זאת, אז בודקתי אחר מיקרו זה, איזה רואי שתאי סס מצווין דרייסיק שורס. ביתר תסס דגמורי נחוי ולבסל לאינגלך ללן חדר ובקמד אף צדיק בייז ומד בייז ודה גנצה בלדות מינו או בילסה דאמרי אינשה בגוס דגמור אספול שיילת ודגמור אפרק שתה זה חבלץ ורטר פאן וייסמן פונדם דרשת שיילת דורטן פאן וייסמן המספל אליו חברוי והוא צורך לא יסודו והוא נענו תחילו ודגמור הרייה פונדם אלט מפסוקים זאת דורטן דגמורי כל אויף למיניו איש כהינו בן אדם לדוי מלוי אמרו לפעמים זאת פאנד ויסמן אז, אז ידר אין הגייט שזיין לחברים. בדם זאת שינתי גמור דורטן אז מן הטוירו, מן הנביאים, ומן הכסובים, ומן המישנה, ומן הברייסה.
לא ילכין אמון החזר זר אצל מינוי, אלא מפני אצל אוי רבילה מפני שהוא מינוי. ובגלל דוד תגמור הדוד, כל אויף למיניו איש כהן, פנטידוס, פנבן סירו, סלסלו וסורי ממקו, ונדיבים את הישיבוכו, תאיסי זוגדו, אז ירושלמי, אין ברוכס, פרק זין, הלוכה בייז, זוג אסישטטים בספר בן סירו. אני ניתן את ירושלמי, וזה את האמת. פשוט אסישטטים בכלל עם תנ"ך. בצער על יוירה, הוא תקיד גמור הזוג, רב חנין, את הצלדי גמור, ביומה, דרותך, לא ימצלה. התוגוס על גיקוח, תגעת הדין תירה, או על גיקוח, הגזות השחיר, על גיון איבא דשטרינג פונטרה, דם טוג, אוהו, לא ימצא את הנשקן דאבינן, פונג, הקדח שאתה וקשתל פונה, פונה, אימית עם כוח הכסל, וסוקוח את השיר, זה חבר כשתל דאבינן, ועושי, את גזוק אומר, בצר על יוירת, עוד רבחני נגיניץ בפויה, דיברטור, פונבן סירו, אף הלוך אלה מייסה. פשטי צח הסיני שתף הלוך אלה מייסה, פיינתי כצייט, מדרקן זום, אין תז, אז נשדאבינן, ואילה זיבר ישטרנג דימינות, נשדוס מן, ונפור שם זום הסיני שתף הלוך אלה מייסה, ואילה, כן אין דאבינן, אפילו מזיבר ישטרנג. המעל שאין דור, ידרו מדות, נסמכי ומדע לפי, במי אבצחון, אלי פונטי גשמקסטי גימורס עם גן צ'אז, וסיבר את זה גוטין ארצן, עומר השישס, משום רב לא זה בנזריו, איי גוואלדיג, יוכל אני ליפטוי רסקול אוילום כולוי מן הדין של תפילו, אז יקום דייסינג ימורי. הקם פאטרן דה גנץ כלל ישראל, ווס מנתוגת נופרגן עזידו גרשי, יכולה אני ליפטוי דרשת שור איבם, ליטוין על כל ישראל לפני הקדש ברוך הוא דובו, שאיפטרו כולון מדינון לאוסיד לובוי. אז ווס, זה דחום מנתוג מתפרגן המנשן, ווס איזה מיתן דאבינן, ווס אמן דאבינס תגמחת. תוכל סרג, איז קום רב שיש יש לנו זאת, תכם פאטן דה גנצה ולד, אז גנצה כלל ישראל, על הידן, וממתפרנג דה שיילה, פוסר הדאבן יש תגדן, פוסר שאתה נשמחה ונגבן מר דאבנן, יחזי פאטן, וליחזור, אז על זה נגבן שיקוירים, אז יש דוקטר, שיקוירים, ואין נתפוסם על אבוינם, פוס ויסטף על זה, פוסר יש תגדן שיקוירים, אפילו פורם זה נשתה לשיקוירים, da gepurim azin der schicker steht da tag doch stavek stel davinen aber von wenn uns bei einer ganze schicker bringt auf den postig von ihr scheide da pass da die aftere von barsches schrift im dorim schiber den hemte sagt man bringt da auf der scheide אנכי אנכי הוא מנחם חם בית עוד הפוסק דו לוחי שמיעי שמיעי נור זויס עניו ושחורס ולא עם יוין שיקר ונישט פום ויין על זה נשיקוירים אבל נישט פום ויין ועושי דו לסוג דמצו דויס מבולבלס כשיקויו נשתו כנישו בדעס במנשן דורי למיס צוטום ולתזי והשיקר לא עם אשתי עשייים פום ועוס כי אם מצורו ויוגוין, צדריק, צדריק, אין אינם דריקט, ודימן שבו זה דריקט זה גורני, שגייתם גוט, דריקטם אנדר הזך, ינם צורס. אז עומדים מפורשים, עשייעזה למוצחו ספעידן, אז העיד ווסיז, לא בטוח אמן שפיל צריך יצגו אותו נורות, בסדר, צדריקטם גורני, ארז גזון, את הנורות גלד עוד פעם עושה, נגליק לך אמן, עסקום תשדו זון, ומשגזות לספרי מוסר, אז השטרקי המלוצה פונדי גמורה, אסי כדאי שזולדריק ניינם סצורה. זה סתא אנדריליס במצוקו, זולדיחות שגווייתון, זה סתא צטא לאישול. אז הקינדם בכניש גזונט, דף הספר הזה לפער מנשן, וזולזור הפרק תהילים, זולדירוס בנמן ונדריק ניינם סצורה. ואוסס תפדינם פונדם, החוץ דימיצה פונדם לחברו, יש גיטון החסד. אצוניץ קומן די גימורי, זו חגיבור די גימורי, אז בזכוס דם, בסדריק די ילם סצורי, הוא שחור אז ואלוהי מיועים, בפשט, בפשט שיקר, פונצורס הכלל. אמן שעות הרגי לצורס, נבח, זו רען איתו נזיין לפקע לך. אבל אמן שעושה פיל צרגות, אני אצל צמגות, יפרו שדאמסטן יש בכוונה, סדריק דם ילם סצורי, הרות נבח הדוי, דר, דמן שזה שפיטול, דמן שוטל טרקים דרף שדוחים, אוי ואי, סיבנם דם ילם ויתוגן, איז דוז וסמנצ'יז, ארנגטון, סיטוטם וי, ינמס הויתוג, את קומן רב שישס, בשם רב לא זו בנזריו, ונעזור כפיהם דוויסט, אז יחקן דה פאטרן, עזה גויסה מתונה, אז, תמר מתפרעים דמנט שפרוס עשתן יש גדעון בכוונה, את רמזון, הגיוון שיקר, את מניצן שאתה נפר, שיקר פום ווס, נשפום ויין,
von Weitern. Ich sage, was ist Weitern? Aber in der Nadere, Kult auf Seller, hat sieben Zimmer, es ist Eis und Kalt dort, es ist alt für Seder. Sommer ist kalt, Winter ist warm, er hat Geld, er hat mit Schossen, er hat reiche Maschinen. Was war das so, sagt er? Ja, sie trägt immer bei dem auch andere Sachen, er hat der nicht gesund und der darf sie durch ihm, tut ihm was weh. Er muss zu nichts kommen, es ist eine gewaltige Sache. אם דונן אוי סויאל שלו, אוי הוא מספללם בכוונה זו גרשה, ובדן זה למנשן, אתם פרנק, בוא תשדם בכוונה, יוכל אני לפויטרון, איכם פתאום מדם וסגבן, ושחור הזלוי מיועין, אי גבלדיק, מטרפת על זכר אוי צרסן חזר, אם איתן פלט הרעין דושי נזח, ובלדם לך, ואי רואי, וגבלדיק הזכם, נו, בוח השם, עסקום תמות הרשי נזח, אם איתן שיר משאר בתוכו, גדרי משתרון תמתונס, תיתן דרשין בוח השם ערב שבס קוידש, פומבי איקרו, שבס זוכר. זוכר יש עד שעושה לך המולק, עושה תגידות אופקיל, גם תקל ישראל, מזו ניש ניצן די אמונה, ונרות אוקי קילטקה, איז שטרק מזח, מגדיין דם, עושה לך המולק, ואיתן זו גדיין כן, פרשס כסייצה גיתן לך לינן. דו בני סוס חוזוקת עם האמור יחוידש עודו, מאמר גימל, מלחום על השם, עוצות אופן זקס דרושים. הנה דרוש ווף, עליין כדרוש על ארבט מייסים, פרנומן דומית המולק עם בטן זכר, זה עליין כדרושס. ובדו גיטה במסוף גיטה אפי רויזדו, אביל... המס בדו ווס דרינין תקף פון זוכר ווס בזול גדנקן דום, המולק, דוקטר, והנה זה עיקר יסויד הטוירו, דוקטר, אין לי גם נעשה לידה ולעבודה, אשר הכל הוא בהשגוחה אליונו, מייס סיבויס כל הסיבויס. זולביסט דוקטר, אז, פאדם אותו אגנצה מיימרדו, אז דומנשן ווס, נו די אופיני ניסים דה נוגה וסזטה סיס, zu dreißeln geworden, das ist immer bereichert, sie tut sich etwas in der Welt, also wie in die Tag, wie steht jetzt auch, oder Beis, Tovshimpei Beis, tut sich doch am Milchome mit der Ukraine, mit der Russische, ganze Stadt mit Binionen, wird Chore und Necher, Menschen am Kleifen, das sieht man etwas, als sie gewohnt als Schimmel, sie dreht immer bereichert, aber wir hargen, wir klappen, wir schlucken, wir fort, gehen vor dem Weg, wir reden, sie tut sich Kerzer überdotten, Millionen Menschen sind doch zu dreißeln wegen dem, ist damit zu was da spielen sie, oh, mir ist Hashem, mir ist so ist. Aber wenn sie geht der Teva als glatt, normaler Tag, sagen sie, ist der Teva. Kommt der Bnei Sosko und sagt, nein, Ikar Yesoi da Teuro. Wir sollen wissen, Leida und Leivoda. Wir leben mal all das dem, was wir so lange Zeit haben, dass der Koil bei Aschgoche Elioino, mir ist Sibois Kola, Sibois, הוא דרעים שטר איז שוק לדיגן צבלת כרצוי נוי, והוא מסבי את כל הסיבויס, ואין שום תנועס ריפרוף עין מבלדה יחויטוי, מפינטלט נשמידי אין און הרשוס ומבוי רואילום ושיף אוי, ועושה איזה משפיע, גן צצה את חסוד עם הפיירד עם קינזיינר, והשגוחוסו יסבורך שמוי. אל זית מתשגוח אפונאים בארבטרוס, המטרפת הזה מציעה, דווקא זאת אורס אכפר שזוכר, אמר לך גם זה זך דו, זה אף מנס מפרסם זין, יד לזך שטרק נוח אמונה, וזך שטרק נוח עם ביטוחם, מלמד שהזמן גוירם והמוקוים גוירם, המקווין צריך עם חודש מה בגבוי בסמוכויס, זול דרי בשתתה כהלפן, אז על ידי שמחה זו, פונמאבי ובשמחה פוחד ישודו, זה משפיע זה נפגמציו, שמחויס, ברוכויס והצלוחויס, עד בלידאי, ועל אידן בכלל, ועל צוררס, ועל תמידו די על חיזוק פונה, שגוחה פרוטיס, ומשטר קצחן אמונה, דחוס הקידוש השם, ברינג דחוס נוח סנגוריה, כלל ישראל, דוס ברינג די אמס את ברוכויס מהצלוחויס, ומתכיזונת, מתעל לגבות הזך וסמין שבית שחון, אז אם עוד גילה עוד ראינתי שער בתוכם, ממקום גוואלדיגה מתונס, תויצויאס גוטה גוואלדיגה וסי ורד הוין רב ומשטר קצחים בתוכם. איזה ועדה על ידי זילוש פשף הרב בוכויס והצלוחויס עד בלידאי. ישוע קוי ולובו, ישתו בגולו בזמן קורי ונאמר אומן.